مشاهدينا الكرام، أسعد الله أوقاتكم بكل خير. أهلا ومرحبا بكم مشاهدينا الكرام إلى برنامجكم دوار الكنيسة. يسعدني ويسعدكم أن نستضيف اليوم عضو الكنيسة الدكتور عنات بيركو من حزب الليكود. مساء الخير عضو الكنيسة دكتور عنات بيركو. مساء الخير، شلوم وسلام. سلام، عجبتني هاي سلام. نخل راح يصير سلام في المنطقة؟ إيه، نحن خايفين ليتפלل لזה. كيف بدنا نعمل سلام؟ תראה, קודם כל צריך לדעת שיש לנו מדינה נהדרת, מדינת ישראל, לכל האזרחים שלה. מדינה שהיא טובה לאזרחים, שהיא דואגת להם לטיפול רפואי, שהיא דואגת להם לעבודה, שהיא דואגת להם למגורים. דולי לכל מואטנין. לכולם, לכל האזרחים, ואנחנו לא צריכים להתעלם ממה שקורה סביבנו. מה שקורה סביבנו, כשאנחנו רואים את כל העולם בוער, את סוריה, את לבנון, את עיראק, את מדינות ערב שהם קרסו אחת אחרי השנייה, את המהפכה שהייתה במצרים. אנחנו רואים מה קורה בעזה, שקמה לה אמירות אסלאמית נשלטת על ידי ארגון טרור כמו חמאס. אנחנו רואים שהטרור לא הוביל לשום מקום, ואנחנו רואים שהאזרחים שלנו, יהודים וערבים, חיים פה טוב. נقدر ناخذ المثال المعيشي اللي بيعيش المواطن العربي واليهودي فيها في دولة اسرائيل، انه هي تكون مثال سلام عالمي. תראה, אני לא מדברת על שלום עולמי, אני לא מלכת יופי. لا, אז מדבר... אתה יודע את זה, חיכמה. חליל כול, סלם מדברים, في المنطقة, סלם אקלימי. אבל אנחנו צריכים לשאוף לזה, זה שאיפה שהיא טובה. יחד עם זה לצאת מנקודת הנחה, שאסור להקשיב להסתה. הסתה לאירהב, לטרור, לעשות דברים שהם לא טובים, כי כל בס מדינה... בסמילה, חדש דוקטור ענת, אינו פי ברלו תחריד מן הטרפיין. כן, נכון. אני יכולה להגיד לך שבאופן עקרוני אי אפשר להשוות בין ההסתה שיש מהרשות הפלסטינית ומחמאס ומדאש ומהארגונים האסלאמיסטיים, שכשאני אומרת שהטרור, הטרור קודם כל פוגע במוסלמים. רוב הנפגעים מטרור הם מוסלמים. צריך להבין את זה. ולכן הבשורה שהטרוריסטים האלה הביאו לעולם היא בשורה של חורבן, של מוות, ולכן, לדעתי, צריך להעריך את החיים שלנו פה. והחיים שלנו פה יותר טובים, פחות טובים, יש קשיים. לדור הצעיר הייתי רוצה שיתנו יותר, הייתי רוצה שיתנו להם יותר מקומות עבודה, יותר אופציות בלימודים, שיהיה יותר קל להם לזכור או לקנות דירות. אני רואה את זה גם על הילדים שלי. אבל, יחד עם זה... והילדים שלי. ועל הילדים שלך, על הילדים של כולנו. כולנו מתמודדים עם אותם דברים. طيب. مشاهدي الكرام، تعالوا نبلش بشكل رسمي في هذا البرنامج وهي بطاقة تعريف. دكتور عنات، بكلمة أو بكلمتين، من هي عنات بيركو؟ אני קודם כל לא רואה מגדירה את עצמי כפוליטיקאית. אני הגעתי במקרה לפוליטיקה, ראש הממשלה פנה אליי לפני 4 שנים, וככה אף פעם לא... 2015. כן, ואף פעם לא עסקתי בפוליטיקה לפני כן. הייתי בצבא 400 שנים, אני סגן אלוף במילואים, אני גאה בזה ששרתתי בצבא הגנה לישראל. עסקתי גם בנושאים אקדמיים, חקרתי הרבה מאוד בתחום של טרור, כולל פנים מול פנים מול טרוריסטים. בתוך בתי הכלא, וכתבתי ספרים, מאמרים, הרציתי בכל העולם, לימדתי, והגעתי לכנסת וחוקקתי 12 חוקים, 9 למאבק בטרור, ודיברנו על זה לפני כן חיכמת. כשמדברים על טרור, אז זה טרור. זה לא אומרים טרור של ערבים או טרור של יהודים, טרור הוא טרור. מה שהיה בניו זילנד של אנשים שהתפללו במסגד ורצחו אותם, זה טרור, זה טרור לכל דבר. זאת אומרת שאנחנו, כשאנחנו באים לדבר על טרור, גם צריך לעשות הבחנה בין אוכלוסייה שהיא תומכת טרור, אוכלוסייה שהיא לא מעורבת, ואיסלאמיסטים שבאים עם רעיונות ג'יהאד, ולוקחים צעירים מכל מיני מדינות, ואומרים להם בואו לסוריה, או לוקחים בנות 15, בואו תתחתנו, תהיו נשות הג'יהאדיסטים, וזורקים אותם אחר כך עם הילדים שלהם. זה טרור לכל דבר,
צריך להישמר מפני הרעיונות האלה. אני רואה שהרעיונות האלה הרדיקליים גם הביאו 100 איש מערביי ישראל לטובת העניין הזה. אינו מלוש עלאקה פיל אסלאם ולא אילו עלאקה פיל דין, אל אירהאב הוא אירהאב. כן, אבל כמובן שמשתמשים בצידוקים, יכול להיות תגיד מעוותים כאלה ואחרים, מתוך הדת כדי להפוך את הטרור למשהו יותר אטרקטיבי. אז לא אומרים אינתיחר, אומרים אסתשעד. אתה מבין? זה הקטע, אבל ברור שאני לא באה לפסול את האוכלוסייה, ואני יודעת שיש לנו כאן אזרחים ישראלים מועילים וטובים, יהודים, ערבים, נוצרים. יש גם הרבה כאלה שמשרתים היום בצבא, וצריך להגיד את זה. רואיחין, נחכי, חלינה, נתאבע פיל... الفقره التاليه مشاهدينا الكرام تعالوا واياكم ننتقل الى الفقره التاليه وهي سرك في بير ما صدى كتان شل ناد بيركو انت جاوبيني نو انا بدك انا احكي شو السر تبعك ولا انت تحكي لي شو السر تبعك نو ما איזה סוד? מה אתה רוצה לשמוע? אם תחכי, בדי אערף סר אלי מה אחד בערף. מה יכול להיות שהצופים לא יודעים? אין לי יותר מדי סודות. אני יכולה להגיד שאני בת להורים מעיראק. אני מאוד אוהבת את הזהות היהודית-ערבית שלי. אני מאוד מתייחסת אליה ככה, והמון פעמים אני אומרת, אני מספרת. תפתח רפי אל-הווי. כן, אני יכולה להגיד שיש הרבה מאוד שהיהודים ממדינות ערב גם ימצאו מערבים, ואני יכולה גם להודיע לצופים שהאוכל שהילדים שלי אוהבים זה האוכל של אמא שלי, האוכל העיראקי, ובטח לא את האוכל האשכנזי, ואני מומחית בטבית. אם זה עוזר, טבית, אני עושה טבית עם החקקה, עם החשווה, עם כל הדברים כמו שצריך. טוב, بس في سؤال انا حابب اسالك اياه عنات في سر ليه دائما المسدس على جنبك لما انا تמיד مكدح ايتي اربع سنين بالصباه واستوربتي باربع مئات مكومات ولخين יש لي اكدح كتان بتيك שאני תמיד הולכת איתו תראה למשל עכשיו הייתי מגיעה גם עם מקדח לכנסת יש لي اذا كهבים بكتف אז אני לא סוחבת אותו אבל בדרך כלל כן כן, למה שאם יהיה משהו שאני צריך להשתמש בו... הוא הדי את זוג'ק לילי? אני אשתמש. כן. אז זוג'ק לילי הדקייה? בא לי, קנה לי אקדח, מתנה ליום הנישואין. וואו, וואו, וואו. מה, אני, הוא אמר לי, הבאתי לך מתנה, חשבתי שהוא הביא לי הגילי יעלום, אבל הוא הביא לי אקדח. או טבעת יעלום. או טבעת יעלום, או משהו. פוג'ה, כשתשבתי אינו מוסדס יעלום. אבל תשמע, אני אוהבת ללכת למטווחים, אני מתאמנת, כל פעם שאני מחדשת את הרישיון. וזה בסדר, אני בעד שגם נשים וגם גברים ידעו להגן על עצמם. ולא היית שואל אותי את השאלה אם היה יושב כאן גבר, נכון? אז לכן, אני אומרת, נשים, לכו על זה. מה שגברים יכולים, גם אנחנו יכולות, והרבה יותר טוב. بس هذا تحريض النسوان على جزانهن يعني انا مش لا انا راك رصه شاتم حضي مرت علي انا אשתך אישה משכילה ורצינית, ואחרי ששמעתי שהיא לומדת קרימינולוגיה, ואני קרימינולוגית, אז אני יכולה להגיד שפשוט צריך להריך... מרדות רוח, אשטריל המוסדס כמה? אל תקנה לה, אלא אם כן היא תרצה. היא יכולה גם לקנות לעצמה דרך. לא, לא, אני ויהיה המתפקין אינו, אם נקרח כל, חתה כל אדוות אלעונף. אני בניסבי לה, אלי מוסדס, ארסאסה, חתה אדוות. זה כמובן לא בא לעודד אלימות וכולי, אבל זה לצורכי הגנה עצמית, בגלל שבאמת הייתי מגיעה לכל מיני מקומות שהם לא בדיוק סימפטיים, אז זה עזר לי מאוד. ובכל מקרה, אני חושבת שנשים מסוגלות בדיוק כמו גברים, ואנחנו רואים היום באוכלוסייה הערבית שינוי אדיר. בטבען. בהשכלה, בלמידה, במעורבות של נשים, בסטודנטיות, אני לימדתי באוניברסיטה האמריקאית, במנהיגות בהובלה, ואני חושבת שזה מבורך, זה אך מבורך לראות את זה. חלו. طيب مشاهدينا الكرام تعالوا وياكم ننتقل الى الفقره التاليه وهي الاخفاق الكبير دكتور عنات وين اخفقتي انا خوشبت شيش لي הרבה מאוד חוקים שהם באמצע הדרך
ואני חושבת שפספסתי בחוק אחד שכמעט העברתי אותו בקריאה ראשונה ולא הספקתי להשלים אותו לצערי הרב, ואז אי אפשר להמשיך אותו מהמקום שאני עצרתי. והחוק הזה דיבר על מחבלים שמקבלים טיפולים רפואיים בתוך הכלא. למשל, מישהו שהלך לדאש, חוזר לארץ, לקח את הילדים שלו, נסע לסוריה, סימם את הילדים שלו, נסע לסוריה, נקטעה לו הרגל כי הוא נפצע שם בדאש, אחרי שהוא הלך עם אשתו והילדים שלו וסיכן אותם. הוא ואשתו היו פעילים בדאש, והם חוזרים לארץ והם הופכים להיות אסירים ביטחוניים, ואנחנו צריכים לממן את הטיפול הרפואי. למה שאתה ואני נממן את זה? שיממן את זה מהכיס שלו. אתה מועתן ישראלי? כן. כן. מי שחבר לטרור מאזרחי ישראל לא צריך לקבל את הטיפול הרפואי. קדש פימנו. יש מעט מאוד, אבל יש. והדבר השני, לא רק על אזרחי ישראל, אני מדברת גם על טיפולים רפואיים. למשל, יחיא סינואר. יחיא סינואר היה אסיר ביטחוני. עשינו לו טיפול רפואי כשהוא היה בכלא. ניתוח ראש, ובזכות מדינת ישראל הוא חי. אגב, יש הרבה אנשים שחיים בזכות מדינת ישראל. מתל. כן? מתל. יחיא סינואר. יש עוד שמות. יחיא סינואר. לא, אני יכול, יש, אבל אני לא חושבת שאתה תרצה שאני אתן לך שמות, כי זה לא רק אסירים. אתה יודע מה? אתה רוצה עוד שם? בלי קשר. איקרימה סברי. עבר ניתוח לב פתוח. אפילו נתנו לו דם יהודי, אני חושבת. אז מה? הוא שונא אותנו פחות? לא. זה לא משנה. אבל יחיא סינואר, הוא מנהיג החמאס בעזה. הראש שלו כל היום עובד איך להרוג אזרחי, באזרחי ישראל. אנחנו הצלנו את חייו. לפחות הוא היה צריך לשלם על זה. או לפחות הרשות הפלסטינית הייתה צריכה לשלם על זה. מפקיד שנוברו, אחנה הונה פי דולי. فقدنا البوصله فقدنا الحوار مع الاخر ايمي مخمس مش مهم مش مهم امي مع الكل אז אתה רגע בוא אני אשאל אותך שאלה מישהו שאומר לך שהוא רוצה לרצוח אותך לחסל אותך להעיף אותך מהבית שלך אתה רוצה לשבת איתו כן في مفاوضات שיגידו שהם לא קוראים להשמדת ישראל, והכל בסדר. المشكلة אז הם יפסיקו להיות חמאס. هون في الدولة قاعدين بضعفوا محمود عباس. محمود عباس ظل خلينا نقول المنفذ الوحيد للمفاوضات مع الفلسطينيين. وهون في اسرائيل قاعدين بضعفوا. محمود عباس יש שם איזושהי דילמה. זה נכון, יש לנו קשרים עם הרשות הפלסטינית, וכולם היו אופטימיים אחרי אוסלו. ורוצים באמת, הכוונות הן טובות. אבל יחד עם זה, גם ברשימה המשותפת, אנשים לא מדברים על שתי מדינות לשני עמים. הם רוצים את האמירות האסלאמית בעזה, יש אמירות אסלאמית בעזה, אסלאמיסטית נשלטת על ידי ארגון טרור. ויש באזור יהודה ושומרון את הרשות הפלסטינית, את העבדה, אבל לא גם חבר הכנסת ג'בארין, גם מסמכי החזון של ערביי ישראל. גם מסמכי החזון של ערבי ישראל, מה שהם הובילו, שהם לא מדברים, הם רוצים מדינה לכל אזרחיה, שברור שמדינת ישראל, בהגדרה שלה, גם בחוק כבוד האדם וחירותו, וגם לשם כך היא הוקמה, כמדינה יהודית, דמוקרטית, שיש לכל האזרחים זכויות שוות. אז אנשים כמו אחמד טיבי, מדברים על זה שהם רוצים זכויות לאומיות, כמיעוט לאומי, אבל באותו זמן הם לא מוכנים להכיר בכך שבמדינה דמוקרטית הרוב יש לו זכות להגדיר את עצמו כרוב יהודי עם זכויות לאומיות לעם היהודי, המדינה היחידה ליהודים בעולם, בעולם. המדינה היחידה שמדברים בעברית, המדינה היחידה שהיא בית לאומי. אני הדולה הוחידה תבעתי ישראל, ונרוח. נכון, אתה לא צריך ללכת, אתה אזרח שווה זכויות. ואני נהנית לשבת איתך כאזרחית מול אזרח. אני לא רואה את זה כמשהו. ואני תחאור באדם. בדון מה אני. אבל ברור, זה מה שאנחנו עושים. אגב, זה מה שאנחנו עושים. וגם בנאומים שלי בכנסת, שלפעמים גם היו נאומים קשים, זה תמיד היה באופן מכבד. אני אף פעם לא קיללתי, לא דיברתי באופן לא מכבד, גם אם כשיש חילוקי דעות. מערוף מן דוקטור עינת בר. נכון, צריך לעשות את זה. אתה יודע, אני אתמול ישבתי עם הבן שלי ואשתו במסעדה. עם בעלי, ניגשו אליי שני חבר'ה, מהמגזר הערבי. דוקטור עינת, אפשר להצטלם איתה? דוקטורה. אז אני אמרתי, בכיף, בטח, מה זאת אומרת? אני לא רואה, או כעביה. אתה צריך לדעת שאני עשיתי את ארוחת האפטר, על חשבוני לכל המשפחות השכולות,
של המגזר הבדואי. זה היה הדבר הראשון שאני עשיתי כחברת כנסת. אני לא רואה בזה משהו לא מכובד. המון פעמים אנחנו באים לארוחות איפטר ברמדאן, בכבוד ובשמחה, ובשמחות באים אלינו ואנחנו באים. אנחנו חיים כאן ביחד. זאת מדינה של כולנו, וכך אני רואה את זה. מושאדי הקרם, תעלה ואייקום, ננתקל אל פקרת טליה, והיא האינג'אז הכביר. דוקטור ענת, حكينا عن الإخفاق الإنجاز الكبير اللي فعلا رايحة تفتخر فيه في يوم من الأيام وتورثه للأدوار خلينا نقول للأجيال القادمة عنات بيكو תראה, יש הרבה מאוד חוקים שעשיתי למען חיילים שאני מאוד מאוד גאה בהם. אני אתן לך דוגמה ואני חושבת שצריך להרחיב את זה, את החוק הזה גם למען צעירים בכלל, כלל אזרחי ישראל. חייל מגיע לצבא אם היה לו רישום פלילי, משרת שירות תקין בצבא, מוחקים לו את הרישום הפלילי דרך הנשיא, אבל הצבא מטפל בזה. אני חושבת שצעירים, ואני אומרת את זה בראייה כקרימינולוגית, צעירים שעשו שטויות בגיל הטיפש 16, בגיל 15, 16, כשהם לא עדיין מיוצבים כאנשים מבוגרים, צריך לאפשר להם התחלה חדשה. צריך לתת להם את הזמן הזה. אולי נחכי בסען אל ג'ונוד, ולא בשקל עם. בסען ג'ונוד. בסען ג'ונוד. אבל אנחנו צריכים גם לחשוב על צעירים. בכלל. يعني اعطيهم فرصه ثانيه. כן. ואני אמרתי שאפשר להרחיב את זה, גם כשאני עשיתי את זה, אפשר להרחיב את זה לצעירים בכלל. אני רוצה שלצעירים תהיה אפשרות להתחיל התחלה חדשה, שהם יוכלו להשתלב בכל עבודה, שהכתם הזה לא ירבוץ על גבם לאורך כל החיים שלהם. עושים שטויות לצעירים. צריך גם לדעת לסלוח להם, וצריך לדעת לאפשר להם להמשיך את החיים. זה משהו שאני חושבת שהוא מאוד מאוד חשוב. והדברים הנוספים שאני חוקקתי חוק למניעת היבחרות של מורשעי טרור לכנסת, ברוב מאוד מאוד גדול, שאני חוקקתי חוק, גם בתמיכת הרשימה המשותפת הוא התקבל, שגנבות נשק תהיה החמרה של הנישה, כי הנשק הזה הורג וגורם לאלימות ולפשיעה, שגם פוגעת במגזר הערבי, לפשיעה ולטרור. ואנחנו ראינו מה היה בתמרה, וראינו ששני אנשים גיבורים, שם בתמרה, הצילו אמא ותינוק והם נפצעו. אבל אסור שטרור כזה יאיים על אנשים תמימים שרוצים לחיות את החיים שלהם. בטח לא במגזר הערבי ובטח לא בשום מקום. ולאפשר גם לעשות ביטחון פנים שתהיה משטרה גם במגזר. האלימות הזאת שמשתוללת וההתפרקות הזאת, שיש הרבה מאוד אנשים שנוטלים את החוק לידיים והנשק הבלתי חוקי הזה, הורג אנשים. ולכן, תאר לעצמך שהיה חוק שאפילו הרשימה המשותפת הלכה איתי. חכינה עם طبعا الاسلحه المهربه او الغير مرخصه في اللي بتدور في الوسط العربي. ليه ما نيجي نتفق انه فعلا هذا نيجي ان كله نوصله لمرحله الارهاب اللي يحدث اليوم في الوسط العربي من قتل من فوضى سلاح نيجي من ناحية قانونية نوصل لمرحلة إرهاب يعني ما في فرق بين قتل مواطن وما بين إرهاب אני חושבת שזה באמת בחברה הערבית זה הפך להיות משהו שמאיים על החיים התקינים. אני לא רוצה שילד שהולך לבית ספר או אמא שהולכת עם עגלה של תינוק לדואר במקרה היא ניצלה כי היו שני אנשים גיבורים שהצילו אותה שם. זה אסור שזה יהיה. אני חושבת שצריך לבוא חשבון עם אותם משפחות פשע, ובאמת לשים אותם כמטרה, ולמנוע את הפשיעה הגואה הזאת בתוך החברה הערבית. שורטה, שורטה. אני חושבת שקודם כל, יש כאן מסר כפול, גם ברשימה המשותפת. אני רוצה שידעו את זה. אם אחת כמו חנין זובי יורקת על שוטר ערבי, ואומרת לו, אתה משתף פעולה, אז אנשים לא רוצים להגיע למשטרה. אני רוצה לראות יותר שוטרים מהמגזר, שיותר מעורבים. אני רוצה לראות יותר נוכחות של... מה עמדה חל? של עמדות? מה עמדה חל? לא, לא. ممكن انه ممكن انه برضو ممكن انه اجهزه امنيه اخرى تكون تدخل على الوسط العربي وتحل هاي المشكله. انا تראה, انا خوشبت של המשטרה יש כלים, אבל המשטרה צריכה להיות נוכחת, והמשטרה חייבת להיות בתוך המגזר. עכשיו, מה קורה? אני בדקתי את זה קצת לעומק. למשל, מקרה רצח. ניקח דוגמה שהייתה באום אל פחם. היה מקרה רצח, כולם יודעים מהרוצחים. אבל עד שהמשטרה מגיעה,
מנקים את זירת הפיגוע או הפשע באקונומיקה, כל המשפחה יושבת מסביב, וחוששים מנגמת דם, חוששים, החמולה חוששת לדבר. יעני, במחו... ולכן במחו, הם לא יכולים, מה? במחו אדילי, יעני. המון פעמים, כן. המון פעמים מוחקים ראיות, המון פעמים לא משתפים פעולה עם המשטרה, כי חוששים מהפושעים. עכשיו, זה יכול לקרות גם במגזר היהודי, לא רק במגזר הערבי. אבל במגזר הערבי, שהקשרים המשפחתיים והערבות ההדדית של החמולות היא יותר גדולה, יש בעיה, והמון פעמים זה גם המריבות בין חמולות. רצח של נשים. למה שורטה קררת היא ראיסת בלדית נתניה, אינם יג'תפו מודוע לעאילת אל-אג'רם ואל-אג'רם אל-מונזם מן נתניה, נגדר נוחדה כתג'רובה אכבר תג'רובה פי דולי. אני חושבת... אז בעצם אינו כאן פי הנקה תעאול מה בין למועטן ושורטה. חיכמת, אתה צודק, אבל חוק זה להקפיד קלה כחמורה. אתה יודע, אני לוקחת את התיאוריה של החלונות השבורים של ג'וליאני. איך הוא מיגר את הפשיעה בניו יורק? חוק זה אומר שלא יהיה ניסויים של יותר מאישה אחת למגזר הבדואי. ולא יישב חבר כנסת עם שתי נשים בתוך הכנסת. חוק זה אומר... היי, חורי שחסי, יעני. שיש, עזוב, לא חורי שחסי, עזוב את זה, זה לא איזה... אני דין בשרח לי ארבע. לא, בסדר. אתה בקושי מסתדר עם אחת, צריך להגיד את האמת. אתם בקושי מסתדרים עם אישה אחת, תסתפקו באישה אחת. עכשיו, מה שקורה, שאנחנו צריכים נוכחות של משטרה יותר מסיבית. 24 שעה, אגב. זה אומר 24 שעות, סיורים, נוכחות. משמר אזרחי של התושבים בתוך היישובים, כמו שעושים בכל מקום. ואני מאמינה באמת שצריכה להיות יד קשה, כי לאנשים מגיע ביי. לחיות בביטחון. ענת, אנא הסה פי, חלין כול בדן רוח, על סייסי, מנחקי סייסי. מין ראיס אל-וזרא אל-קאדם פי דולת ישראל? נתניהו. בו, לי? כי תראה, הוא הכי טוב למדינת ישראל, אגב גם לאזרחים הערבים. כיף. כי עזרו מאוד לאזרחים הערבים במיליארדים שנתנו. אני ראיס וזרה אל יהוד פי דולת אל יהוד. היק חכה. נו, באמת. הוא לא... תקשיב רגע. הוא מדבר על מדינת ישראל כמדינה יהודית דמוקרטית, עם שוויון זכויות מלא לכל האזרחים, וראש הממשלה ומפלגת הליכוד נתנו הכי הרבה לאזרחים. גם הערבים, ליישובים הערבים, אנחנו רואים גם בסענת, עשייה ענת, שהיא מאוד מאוד משמעותית. ענת, ענת, פי הון, פי סורה, אלי בערף שפדי לזם את טלעונה, השאשי. אידה למואטן רקם ואחד, אלי הוא ראיס הדולי רובי ריבלין, בחקי, כן. בכול. מה פי מואטנין, אלף, وما في ناخبين بيت سدر اه امام بس ضروري امام صوت مدينه ديمقراطيه نو كلنا متساويين يهود وعرب طيب تسمع ده الاميره الزوت של مدينه اسرائيل مدينه كل اזרخيها אז אנחנו צריכים להבין שכשמבקשים מדינה לאומית פלסטינית לא יכולים למחוק את זהותה של מדינת ישראל. מדינת ישראל היא מדינה יהודית דמוקרטית, לשם כך היא קמה. החלטה 181 של האום מדברת על מדינה יהודית, לא ישראלית, יהודית וערבית, שלצערי הרב הערבים כרגיל החמיצו את ההזדמנות ופתחו במלחמה. אז התחיל לי ענת, אבל ענת, נגיד ענת, היום... התחיל לי ג'ומהורי פרנסי תיג'י תקול احنا דולי מסיחי פקט למסיחיים. شو كيف كيف بدها تكون ردة الفعل اليهود المسلمين في الدولة؟ אף אחד לא אמר שאנחנו רק, אבל האמירה היא בעצם שמדינת ישראל היא בזהות שלה יהודית דמוקרטית והיא לכל אזרחיה. שומע דרוז. וזה הסדר. שומע דרוז. וזה הסדר. הדרוזים משרתים בצבא, הם מקבלים את הזכויות מתוקף זה. מי שמשרת צריך לקבל יותר. בעיניי, לא משנה. דרוזים, צ'רקסים, מוסלמים, גם יש דרך אגב שמשרתים בצבא. חיילים שמשרתים, שנותנים למדינה 3 שנים, וגם כאלה בשירות לאומי. אגב, גם לטובת הקהילה שלהם, שאני מצפה שהמגזר הערבי ייתן יותר בשירות לאומי, לטובת הקהילה הערבית, האוכלוסייה הערבית. למה לא? מה, לא חיים במדינה הזאת? בס, פי אליום, אליום קדיית אל-חדמי אל-מדני, בלשת פי אל-שארי אל-ערב. כן, רק מטיפים לא לצאת לשירות לאומי, כולל אנשים מתוך הכנסת. מצד אחד רוצים זכויות, מצד שני לא רוצים לתת שום דבר. צריך לתת לאוכלוסייה גם הזדמנות לעשות יותר.
וגם בנות וגם הבנים שלנו, אם לא צבא. بس معظم الدروز عنات اعتقدوا فلذلك احنا شفنا مئات الاف في المظاهره هو كلهم لا سلام كلهم ولا بوقع بهم هم مقتنعين انه الدروز يتجايسوا للצבא בידיעה שמדינת ישראל קמה כמדינת הלאום של העם היהודי. הם יתגייסו לצבא. זה יהיה רק משהו צבוע לומר שאף אחד לא ידע. בעד 72 שנה, ذكرتו אינו היי דולי בסד ליהוד. אף אחד לא נזכר בזה. מי שבא ומאתגר את העניין הזה, זה אנשים מתוך הכנסת, אנשים שטוענים את טענת השיבה, שרוצים להציף אותם, רוצים להקים מדינה. למה הם רוצים להקים מדינה פלסטינית? רוצים שהאזרחים של המדינה הפלסטינית יחיו במדינת ישראל. זה נראה הגיוני שמישהו רוצה להקים מדינה ולשים את האזרחים שלו במדינה אחרת? בסבב הזה القانون תרפי אקם בית נהד חילל הזה האסבועין לאחרין في الوسط العربي. בגלל איזה חוק? נו באמת, חיקמת. قانون القومي. נו באמת, אולי בגלל שהם לא חוקיים. אתה יודע שאם אני בונה מרפסת לא חוקית, הורסים לי אותה אחרי דקה, לא אחרי 100 שנה? في 45 אלף בית بدون ترخيص في الوسط العربي لانه ما كان عندهم مجال نو از ما لا صوت از لما لو لعود في اخو از يقول ليوت شيخ لا صوت معسه אבל בטח אפשר להלבין משהו שהוא לא חוקי אולי צריך למצוא פתרון אבל זה לא קשור לחוק הלאום כשלי הורסים מרפסת לא אומרים לי בגלל שאת יהודיה נשאיר לך את המרפסת שאת בנית באופן לא חוקי חס וחלילה כי לא בניתי שום דבר באופן לא חוקי אבל מי שעובד נגד החוק אתה רוצה שיהיה חוק אם אתה מקפיד על החוק אז זה גם מונע לך פשיעה, זה גם נותן סדר חברתי, חוק וסדר, ככה אומרים. العربي, אבל גם, אבל גם במגזר הערבי לא יכולה להיות פאודה. כל אחד בונה איפה שבא לו. طيب, הוא في... רוצה לבנות לילד שלו. מין חלק الفوضה היי? מי שדולי? אז צריך לעשות. אני בעד. אני בעד שיהיו אזורי תעשייה. אני בעד שיהיו מקומות עבודה. אני בעד שבמגזר הערבי יבנו לגובה. נגמר העידן הזה שכל אחד חי בווילה, יפה יפייה, כמה שאפשר. זאת מדינה קטנה, אין לה משאבי קרקע. תענו לגוב, וגם בעזה אנחנו רואים מגדלים. ענת, القانون ما بيعطيني. אז בעיניי, תקשיבו, בעיניי זה מה שצריך לעשות. צריך לאפשר בנייה לגובה, למשפחות, ולא להגיד, להתייחס בצורה פטרנליסטית למגזר ערבי, ולהגיד איפה הוא יקשור. כבר שמעתי מישהו דווקא ערבי שאמר את זה, אבל איפה הוא יקשור את החמור שלו. נו באמת, יש גבול החוצפה הזו. אנשים חיים. אז זה לא בדיחה, זה לא מעניין. צריך להגיד שהמגזר הערבי חי במדינה מודרנית. בעזה יש מגדלים של 15 קומות, שאם הם יפשיחו להמצפציץ אותנו, אז אנחנו נוריד אותם. 30 طابق و40 طابق في. حتى في رام الله. في رام الله 10 دقائق. ورماله 30 و40 קומות, אין שום סיבה שגם פה, תראה, גם הכפרים הם כבר לא ממש כפרים. צריך להגיד את זה. אום אל-פחם, מה היא הייתה? היום עיר. ועיר גם בונים לגובה. לازم يكون في قرار حكومي انه يسمح للمواطن العربي يبنوا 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 طوابق. ואני גם בעד שיש מקומות שיש בנייה שהיא כבר לא מודרנית, כמו שיש פני ובנה, שמשפחות ירוויחו מזה, רוצים לגור כל המשפחה ביחד, גם אני הייתי רוצה את אמא שלי, את הבן שלי, את הבת שלי ואת כולם לידי. אני לא יכולה להרשות את זה לעצמי, אז שיבנו לגובה. ענת, ענת. انا في احدى المقابلات انت فضلت الاكاديميا على السياسي صح طيب خلصت العمل البرلماني بدك ترجع على الاكاديميا شو عملت لك السياسه تيره كنت كل البوليتيكا ايتا بي اي شيء تميموت لفنا البوليتيكا אני זוכרת גם את הדיונים הראשונים בטלוויזיה שאני הייתי רגילה, באמת, כמישהי שבאה מהאקדמיה, כחוקרת, שכל השיח מתנהל בנימוס, בצורה מכבדת, מכובדת. אין את זה. הדבר השני שהיה חסר לי בפוליטיקה, שאנשים יודעים על מה הם מדברים. אני זוכרת ששאלו אותי, לפני שהגעתי לפוליטיקה, איזושהי שאלה שלא ידעתי לענות עליה, ואמרתי לעיתונאי, אני לא רוצה לענות לך, כי אני צריכה לבדוק, אני לא ממש יודעת התשובה. אז הוא אומר לי, את לא מבינה, פוליטיקאים לא עונים ככה. עכשיו, אני דוקטור עם השכלה רחבה מאוד, יכולה להגיד שאני לא יודעת משהו. משרח את הרג'ע הסיאסי, ענה. אבל יש הרבה... משרח את הרג'ע הסיאסי. תראה, אני לא, כמו שזה נראה עכשיו, אני לא נבחרתי במקום ריאלי, בליכוד. זה לא נראה מעשי, זה לא נראה לי שאני אמשיך לעסוק בפוליטיקה, אבל אני בהחלט חושבת... רג'ע על אקדמיה? מה? במידה מסוימת. תולד משתתפים לי. כן. הסטודנטים רוצים אותי. טוב, אני יודעת שיש כמה כאלה שמגיעים לבין תחומי,
אני אחשוב על זה. طيب كلمة أخيرة باختصار باركو. ענת, כלי מאחיר. אני אומרת לצופים שיש לנו מדינה נפלאה, ושאנחנו אוהבים כולנו את המדינה שלנו, את המשפחה שלנו. אנחנו רוצים לחיות כאן בביטחון. אנחנו חיים באי של ביטחון, שהכל סביבנו גואש, ואש, ורצח, ודם. בואו נשמור על המדינה שלנו ביחד, ונטפח אותה למען הדורות הבאים. אינשאללה, אינשאללה ענת. مشاهدينا الكرام بهذا نأتي لنا هذه الحلقة من برنامج دوار الكنيسة. نشكر عضو الكنيسة الدكتور عنات بيركو. على أمل لقائي بكم في الأسبوع المقبل بمشيئة الله.